רק רציתי להגיד לך תודה, אין אחת כמוך בכל העולם. את מכירה אותי יותר מכולם, גם כשקשה תמיד אומרת הכל יהיה בסדר כל. מי שאני היום זה רק בזכותך, תופס את המיקרופון ושר לך לה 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 טורו טורו. וכשכולם נקמו שפתיים, את מחאת לי כפיים, אמרת לי שאני גיבור, אבל יכיר לי אפרים. וגם בתוך הבור את היית לי מגדלור שמראה לי את הדרך לחזור. אני זוכר שתמיד היית אומרת שבשבילי אתה תמיד תהיה ילד, ואם אמרת שאני נסיך ושיש לי אבא מלך, אז את המלכה. רק רציתי להגיד לך תודה, אין אחת כמוך בכל העולם. את מכירה אותי יותר מכולם, גם כשקשה תמיד אומרת הכל יהיה בסדר כל. מי שאני היום זה רק בזכותך, תופס את המיקרופון ושר לך לה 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 טורו טורו. אז מה אם יש לי גם כמה ילדים בגן, והשם שלי הפך לאבא, עדיין אני עף מהריחות שבמטבח כל שישי שבת מעל הפלטה. עוד לא פותח את הפה יודעת מה אני רוצה, כמו מלאך מהשמיים שמציע לי קפה. אחת ויחידה כמו השמש לעולם, בשבילך את הירח אני קונה במזומן. רק רציתי להגיד לך תודה, אין אחת כמוך בכל העולם. את מכירה אותי יותר מכולם, גם כשקשה תמיד אומרת הכל יהיה בסדר כל. מי שאני היום זה רק בזכותך, תופס את המיקרופון ושר לך לה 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 טורו טורו. אמא, אמא, יא מאמה, יא מאמה. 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 רק רציתי להגיד לך תודה, אין אחת כמוך בכל העולם. את מכירה אותי יותר מכולם, גם כשקשה תמיד אומרת הכל יהיה בסדר כל. מי שאני היום זה רק בזכותך, תופס את המיקרופון ושר לך לה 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 טורו טורו. וכשכולם נקמו שפתיים, את מחאת לי כפיים, אמרת לי שאני גיבור, אבל יכיר לי אפרים. וגם בתוך הבור את היית לי מגדלור שמראה לי את הדרך לחזור. אני זוכר שתמיד היית אומרת שבשבילי אתה תמיד תהיה ילד, ואם אמרת שאני נסיך ושיש לי אבא מלך, אז את המלכה. רק רציתי להגיד לך תודה, אין אחת כמוך בכל העולם. את מכירה אותי יותר מכולם, גם כשקשה תמיד אומרת הכל יהיה בסדר כל. מי שאני היום זה רק בזכותך, תופס את המיקרופון ושר לך לה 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 טורו טורו. אז מה אם יש לי גם כמה ילדים בגן, והשם שלי הפך לאבא, עדיין אני עף מהריחות שבמטבח כל שישי שבת מעל הפלטה. עוד לא פותח את הפה יודעת מה אני רוצה, כמו מלאך מהשמיים שמציע לי קפה. אחת ויחידה כמו השמש לעולם, בשבילך את הירח אני קונה במזומן. רק רציתי להגיד לך תודה, אין אחת כמוך בכל העולם. את מכירה אותי יותר מכולם, גם כשקשה תמיד אומרת הכל יהיה בסדר כל. מי שאני היום זה רק בזכותך, תופס את המיקרופון ושר לך לה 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 טורו טורו.
לרות תות המקסימה, היפה, המצחיקה. צחקתי על זה ש40 שנה הלכו עם ישראל במדבר, ולך נחגוג עכשיו 40. לא פשוט, אבל התחלה טובה. משפחה מהממת, בעל תומך ואוהב, וסיום הלימודים לבינתיים. ומתחילה קריירה חדשה. לא רוצה להרחיב את כל החלומות שעדיין צריכות להתמלות, אבל רוצה לאחל לך שתמשיכי להגשים חלומות, את עצמך, רוצה לאחל לך שתמשיכי להגשים את עצמך, בריאות מעל הכל, נחת מכולם, תמיד גאים בך. וכמו שאני תמיד אומרת, גפן, גזינט, נחס פרנוסה. מתכון הכי בטוח וטוב לעתיד. ומזל טוב בכל אשר תצעדי. אוהבים אותך אבא ואמא. רות יקרה, רק לפני שנייה היית בת 20, כל כך מהר 40, וואו. מזל טוב שיהיה לך, המון המון מזל טוב, שמחה, נחת, בריאות. תגדלי את הילדים שלך בשמחה ובנחת, ומאחלת לך בהצלחה בכל מה שאת עושה. המון המון מזל טוב. הדודה מעצבן שלנו, תזכי לעוד שנים רבות ולנכדים עוד היום. רות היקרה שלנו, מזל טוב. לאחל לך מזל טוב ענק, ליום הולדת 40, ליום הולדת עגול. בעזרת השם, שתממשי את עצמך ותתחיל להיות מיילד בחדר לידה. ממש ככה. אנחנו מאמינים בך, אתה אלופה, אוהבים אוהבים אותך. אותך. חולות עלייך. יום הולדת שמח, עד 120. ביי מאמי. מזל טוב לרותי היקרה, ליום הולדת 40 אפשר להגיד, טו, את לא נראית. רוצה להגיד לך שאני מאוד מאוד גאה בך, ואני מאחל לך מכל הלב הרבה אושר ונחת ובריאות. ברוך השם, גדלת משפחה למופת, תמשיכו, כולם גאים בך, ושיהיה לך רק טוב. שלום חמודה. ביי. מזל טוב רותי, תמיד כיף שאת באה אלינו. 40? מתי זה הגיע? בראש שלי את עדיין לגמרי אבא-דודה מבלגיה שבאה לבקר אותנו בקיץ, ואיזה קיץ מטורף ומלא בחוויות. אז זה מדהים, והגעת לרגע הזה, וזה... אנחנו גם חוגגים איתך ביחד את שנות ה-40 שלנו, כולנו. מחכים לזה ממש. וכיף שמישל פנה אלינו לעשות לך את הסרטון, אנחנו מאחלים לך המון המון מזל טוב. מזל טוב רותי. ושיהיה לך רק נחת מהילדים, מהמשפחה, מכל החברים. בהצלחה עם כל הדרך החדשה למיילדות, את עוד שנייה שמה ואנחנו הכי גאים בך. דרך עצומה עשית. עצומה, מדהים. כל הכבוד. אנחנו תמיד יודעים אותך כדוגמה, כמישהי שיש לה את תמיד ידעה מה היא רוצה ולשם היא חתרה. מדהים. לגמרי. אז שיהיה המון המון מזל טוב ורק הצלחה בהכל בהכל בהכל, ושמחים לאחל לך ולחגוג איתך, וישיהיה לך רק טוב וכיף. יום הולדת שמח, מהממת. ביי ביי. רותי לאהובה שלי, תראי איזה נוף סידרתי לך לברכה. אני רוצה לאחל לך מזל טוב נשמה שלי, מזל טוב ליום הולדת 40, ואיזה מרגש. מאחלת לך בריאות ושמחה ונחת מבעלך והילדים המתוקים, שתצליחי בכל מה שאת עושה, תמשיכי להצליח, את כבר מצליחה, את כבר מגשימה חלומות ותמשיכי, ושהשם ישמור עלייך ועל אהובייך וימלא את כל משאלות ליבך לטובה ולברכה. אני אוהבת אותך מלא מלא מלא, שולחת נשיקות וחיבוק גדול, ומזל טוב, תחגגי היום ובכל יום נשמה שלי. לרותי המהממת, מזל טוב ליום הולדתך 40, שתמשיכי להיות כזאת מהממת, עם לב הכי טוב שיש, ותמיד רק לחפש לתת ולתת לכולם, לעשות טוב לאחרים, מתגעגעים ואוהבים, המון המון מזל טוב. מזל טוב, מזל טוב, האחות של חריש, ככה אומרים. שיהיה לך רק בשמחות. רק בשמחות, בבריאות, אמן, אוהבים, אברמי ואלישבע.
יקרה. מזל טוב ליום הולדת 40. מאחלים לך שנים של בריאות, שמחה והגשמת כל החלומות שעוד מחכים בדרך. אוהבים? חיים ודורית. טוב, אז אני לא יודעת אם את תאמיני את מה שאני מחזיקה ביד. טוב, אז אני לא יודעת אם את תאמיני. משהו ששמרתי, אני מחזיקה עכשיו ביד. אני אקריא לך. לאלו שמקסימה. סתם פתק קטן בשביל להגיד לך תודה. בטח תזהי פה את הכתב שלך. תודה רבה שהקשבת לי, תודה רבה שהייתה לך סבלנות, אני באמת מודה לך. נה. ומקווה שלאט לאט נהיה חברות טובות. אז אני לא ממש זוכרת מתי הבאתי את הפתק הזה, אני מתארת לעצמי שזה היה אי שם כשאת הגעת לאמנה בתחילת י' ואני הייתי י' ב', אז עברו מאז 24 שנים בערך, קשה לי קצת לחשב, ואנחנו עדיין חברות, ואני כל כך שמחה, והמשאלה פה שלך התגשמה, ואני זכיתי בך בתור חברה. אני אוהבת אותך ומאחלת לך את כל הטוב שבעולם, ואת מדהימה, ואת יודעת את כל מה שאני חושבת עלייך, וזהו, ותמשיכי לעוף על החיים כמו שאת יודעת ועושה. זהו, אוהבת אותך. רותי יקרה לנו מאוד, מזל טוב כפול לסיום לימודי המילדות ול40 שנה, שתמשיכי תמיד ללוות חיים חדשים באותה צורה של נתינה ואהבה שמאפיינת אותך מגיל צעיר, ובאמת שיהיה לך רק טוב ותצליחי ותמשיכי להביא כבוד וגאווה להורים המקסימים שלך, שלולא התמיכה שלהם ושל בעלך לא חושבת שהיית מגיעה לכזה, כמובן המאמץ שלך, אבל גם העזרה שלהם, שתמשיכי לעשות טוב לעם ישראל ולהביא רק כבוד למשפחה ולכל עם ישראל, ולהמשיך לעזור, שלעזור ולתת זה עבר נוסף שלך. זה חלק ממך, אנחנו גאים בך ומאחלים לך את כל הטוב שבעולם, שיהיה לך רק טוב, וכמו שדוד שלך אומר, 40 שנה הראשונות קשות, 40 שנה השניות כבר יותר קלות, אנחנו אוהבים ומעריצים אותך מעומק הלב, זה אני, שרי ודוד וכל הילדים. סליחה, 60 שנה הראשונות הן קשות, אחר כך זה הולך לבד כבר. אני מסכים לכל מילה. לאחותי היחידה, היקרה. אני רוצה קודם כל לאחל לך מזל טוב, בריאות, אושר ואושר, שהתגשמו כל משאלותייך, ואיזה כיף שמשאלה אחת כבר התגשמה. את תותחית על, את הראת לעצמך ולכולם איך אומרים? איך הרצל אמר? אם רוצים, איזו אגדה. לא זוכרת בדיוק מה אמרו. אבל באמת, אני גאה בך כל כך. את אמנם אחותי הקטנה, אבל ממך אני לומדת מה זה כוח רצון, מה זה התמדה, מה זה שרוצים משהו ומגיעים לזה גם כשזה קשה. אבל באמת, שום דבר לא מונע ממך להגשים את עצמך ולעשות מה שאת רוצה. הכל בידיים שלך. אבל באמת, הכי חשוב זה בריאות. ושתמשיכי להיות אישה חזקה כמו שאת, באמת אימא מדהימה. וכן, ולמרות שאנחנו לפעמים מתעצמות אחת על השנייה, אני מאוד אוהבת אותך ומודה להשם שאת אחותי ושיש לי אותך, ושנמשיך ככה להיות בקשר ולבלות ולעשות דברים ביחד יותר מהשנה, אנחנו עובדים על זה. אוהבת אותך המון, מזל טוב, עד 120, התותחית על. אוהבת אותך, מזל טוב. גיסתי היקרה, אני שמחה מאוד לעשות את הסרטון הזה, ולנצל את ההזדמנות הזאת של יום הולדת 40, כדי להגיד לך כמה את מעוררת השראה, לראות את כל הדרך שאת עשית ועדיין עושה לעבר החלום שלך. המאמצים המטורפים שהשקעת בלי למצמץ, כמעט גם בלי להתלונן, אבל בעיקר בלי להתייאש, וחדורת מטרה בצורה שהיא באמת מבחינתי מעוררת השראה, ואני גאה בך,
ואני מאחלת לך שכל השנים הבאות והגשמת החלום והחיים בכלל יהיו מדהימות לא פחות, ולמשל קצת יותר קלות, כאילו, אבל זהו, אני מאחלת לך באמת את כל הטוב שבעולם, ואהבה אין סוף, כמו שאת מקבלת מהילדים, מהילך ומהמשפחה. אני מאחלת לעצמי שנצליח בכל זאת להיפגש קצת יותר. זה תמיד מטרה טובה, ואחרי כל פעם שאנחנו נפגשות זה ממלא אותי, אז אני בהחלט מאחלת את זה. אוהבת אותך המון. רותי, אהובה שלי, מלא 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 מזל טוב ליום הולדת 40. אני גאה בך בטירוף על כל הדרך שאת עושה ועל כמה שאת מגשימה חלומות והמשפחה המדהימה שבנית לעצמך. ואני רוצה לאחל לך המון המון בריאות, שלוות הנפש ובריאות הגוף והנפש. ואני אוהבת אותך מאוד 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 מאוד, ואני מחכה לדייט שלנו. נשיקות. רותי מזל טוב, אלופת עולם. איזה יופי ואיזה מושלם זה שסיימת את הקורס מילדות לכבוד גיל 40. המתנה הכי גדולה שקיבלת לגיל 40 נראה לי, חוץ מהמשפחה ומבעלך ומהילדים, זה הקורס מילדות, ובעזרת השם שתמשיכי לעשות חיל וליהנות מהחיים, ובעזרת השם אני בטוחה שאת תעשי גם את המילדות בצורה מושלמת, וכל ההשקעה וכל הסבל שהיה לך ישתלם. ותמשיכי להצחיק אותנו וליהנות מהכל. שיהיה לך רק טוב. אוהבות אותך. מזל. אחותי בת 40 סיימה לימודי מילדות. יש כאלה שבגיל 40 אומרים, אני צריכה שקט. את אמרת ההפך, אני צריכה רעש. תביאו לי צירים, תביאו לי בכי, לחץ ותנקות. בקיצור, לא בחרת מקצוע, בחרת הקשר. אחותי, את מלכה. מאחל לך, תביא הרבה ילדים לעולם, ושכל התינוקות שיפגשו אותך יגידו, וואלה, יצאנו בידיים טובות. המון מזל טוב, אני ב-20, בבריאות, בשמחה, ונכד מהילדים, ונכד מהבעל, ושלום בית, רק טוב, כל הטוב, ושפע. והרבה עבודה והרבה תינוקות להוציא בעולם.